רוצו לקנות פורש, זה הרכב הכי זול שאתם יכולים להרשות לעצמכם, ואני לא צוחק. מה אם הייתי אומר לכם שאני מחזיק לבן שלי סיטרואן C1 שנת 2012 או 13 שבמחירון שווה 10,000 שקלים, במקרה הטוב נמכור אותה ב-5,000 שקלים, ולעומת זאת אני מחזיק את הפורש הזאת שעולה כרגע כמשומשת 1.2 מיליון, חדשה עלתה 1.8 מיליון, ויותר זו להחזיק את הפורש מאשר את הסיטרואן. אז לא, זה לא בגלל שזה רכב חשמלי והוא דלק, נכון, זה גם, אבל זה לא בגלל זה. אני אגלה לכם מאפיין מיוחד, ואולי אתם תרוצו לקנות פורש אחרי הסרטון הזה. שימו לב לנתון הבא. כמה זמן יש לכם אחריות בדרך כלל על רכב? שנתיים? שלוש? אז בפורש יש שנתיים אחריות. ועוד 15. שמעתם נכון, ועוד 15. מה זה אומר? זה אומר שאחרי שנתיים, אם אתה מחדש את האחריות, זה עולה לך 4,600 שקל בשנה, 383 שקלים בחודש, שמעתם נכון, ויש לך אחריות על הרכב ל-15 שנה. כן, זה הכל. זאת אומרת, אם כל דבר מתקלקל לך ברכב, לא משנה מה, יש אחריות. עכשיו שימו לב, רק בשנה האחרונה הכנסתי את הסיטרואן של הבן שלי לתיקון, פעם אחת הלך לנו הקלאץ', פעם שנייה היה לנו תושבות מנוע, עשינו איזשהו טיפול, וכל ההוצאה הזאת בסך הכל הסתכמה בסדר גודל של 6,500 שקל על רכב ששווה במחירון 10,000 שקלים. עכשיו אתה לא תזרוק את הרכב לפח, אתה תתקן אותו, מן הסתם זה גם תיקונים מצטברים. אז כשאני אומר לכם שלקנות בזול עולה יקר, ולקנות יקר זה הכי זול, אז בפעם הבאה שאתם הולכים לקנות משהו, אולי כדאי להשקיע הרבה יותר. כי בסופו של דבר, מה אנחנו מחפשים בעסק? אנחנו מחפשים רווח ורווחה, זה מה שאני מחפש כל הזמן. רווח, אני רוצה לראות איך אני מרוויח את הזמן שלי, איך אני מרוויח את האיכות חיים שלי, ואיך אני מרוויח את הכסף שלי. ואם אני משלם 380 שקלים, וכל מה שמתקלקל פה באוטו, ותאמינו לי, אם בפורש מתקלקל משהו והרכב לא באחריות, זה במחירים של פורש. אל תדאגו, הם יודעים לתמחר יפה מאוד. רק לא מזמן בדקתי כמה עולה להוסיף מדבקה, את המדבקה של הטורבו S מאחורה. שימו לב לדבר הבא, 3,600 שקלים למדבקה, כן? זה שכתוב, פשוט טורבו S, זה הכל. אז אם אתם רוצים לדעת, סליחה, זה טייקן טורבו S. אם אתם רוצים לדעת איך באמת לייצר רווחים גדולים בעסק שלכם, אני מזמין אתכם לכנס, ממש ממש בקרוב, אוטוטו ביום שישי, אני ורואה חשבון קובי אמיגה נגיים כנס שקוראים לו למקסם את הרווח. ואם אתם רוצים לדעת איך לקנות נכון ואיך לקנות בכך שיהיה לכם גם רווח וגם רווחה, מ-9 עד 1 נלמד אתכם איך מגיעים לרווחים טובים בעסק שלכם בלי לעבוד כמו חמורים. אז אני משאיר לכם פה קישור ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.